מגדל עטתים. כתבה ריקי זקן. מגדל עטתים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל עטתים ביזע, הוא מגדל עטתים בטבע. עטתים אדומים, עטתים מושלמים. מגדל עטתים, שמחתו מרובה, אל המטע הוא נכנס ובא, מגדל כל עטות באהבה. צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט, כל עטות הוא מכיר. מגדל עטתים, סמוק וזורח. מגדל עטתים הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על התות שברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח, תות שברח. ברח לו תות, ברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח, תות שברח. מגדל התותים הוא איש שמח כל כך. תותים אדומים, תותים מושלמים.